היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אפשר לקרוא לרב דרעי? אני חושב שהוא בחוץ, אוריאל. הרב דרעי, אם אפשר לקרוא לו, אם אפשר לקרוא לו. אם לא יחול שינוי דרמטי של הרגע האחרון, מחר תיכנס לתוקף הודעת ההתפטרות של חברי, חבר הכנסת אריה דרעי, או כפי שאני קורא לו בידידות, הרב אריה. אריה נכנס לראשונה לכנסת ולממשלה בשנת 1988. הוא היה אז בן 29, אני אגב הייתי בן 12. הרב אריה, שנולד וגדל במקנס שבמרוקו, ועם עלייתו לארץ בגיל 9 התגורר בבת ים, הגיע בחיים הציבוריים גבוה מאוד ומהר מאוד. מאז הוא מלווה את החיים הציבוריים כבר שנים רבות, כשהוא נהנה מגלי תמיכה ואמון משמעותיים מאוד בקרב רבים מאזרחי ישראל. אני יכול להעיד כי זכיתי להכיר את הרב אריה בעיקר כחבר בממשלה, הן בתפקיד שר הבט"פ, הן בתפקיד שר המשפטים. כחבר בקבינט המדיני-ביטחוני אני יכול לומר ששניים הפתיעו אותי בניתוחים העמוקים והמחכימים שלהם, בהבנה רוחבית מרשימה מאוד של האיומים, האתגרים והפתרונות בזירה הביטחונית. על אחד מהם אני אדבר בבוא היום, אבל על הרב אריה אני מבקש לדבר כעת. אני, הבנימין שבחבורה, מרשה לעצמי לומר מעל במה זו כי חוכמתו הרבה וניסיונו העשיר היו, הינם, ובעזרת השם יוסיפו להיות נכס מרכזי לביטחונה של מדינת ישראל. הרב אריה, כמי שתמיד הוביל ומוביל קו מתון ומאחד של בניית גשרים בין האוכלוסיות השונות במדינת ישראל, של חיבור חלקי העם השונים, אני בטוח, הרב אריה, שבמעשיך ובדבריך הסבת ועודך מסב נחת גם להוריך אליהו ואסתר לבית הזוגי, זכרם לברכה, וגם למרן, נשיא מועצת חכמי התורה, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. אני רוצה לברך אותך, הרב אריה, על שנות תרומתך הרבות והמשמעותיות למדינת ישראל, הן בבית הזה והן בממשלות ישראל, ולאחל לנו ולך כי עוד תוסיף לשרת את עם ישראל, הן כיושב ראש ש"ס, והן בעזרת השם בכל תפקיד ציבורי שתיקח על עצמך בעתיד. אני מאחל נחת לך, הרב אריה, ליפה וליתר בני המשפחה, ושתשוב אלינו בכוחות מחודשים. תודה רבה.